עומדת כשציבור עצום של הציונות הדתית מאחוריי ורוצה לומר לכם אנחנו אחים, אנחנו אמנם שונים, דעותינו שונות, ועדיין רוצה לומר לכם, אנחנו אחים, אורח חיינו אמנם שונה, אבל בשורש אנחנו אחים ושום דבר לא יכול לשנות את זה. והלב שלי נפתח ומתחבר אליכם. כל מה שיש לכל אחד כאן מגיע לכם. בזמן הזה שאני עומדת כאן, הבן שלי עומד על במה בירושלים, מן הסתם אומר דברים שונים, ובן אחר אומר בבאר שבע, מן הסתם אומר אותם דברים. אנחנו אחים. אחד ואחת מכם שלקחה דגל ובאה שוב ושוב לכיכר מוכיחה שוב את כוחה של הברית המשותפת שקראתנו במלחמות ובהקמת המדינה הזאת ובכל השנים שעמלנו כל אחד בדרכו לבנות ולהיבנות בה.